נתניהו, בוא נסביר להם לציבור הרחב על פיתום הקטורת ועל מעלתה של פיתום הקטורת. זה סדר פיתום הקטורת שהיו עושים בבית המקדש, נכון? כן. אליהו, אז תסביר לציבור על המעלה הגדולה הזאת שיש פה פיתום הקטורת. תסביר לציבור, תחזיק את זה ותסביר לציבור. מה אתה אומר על פיתום הקטורת? קודם כל, לפני שאנו נראה את פיתום הקטורת, הראינו אותה כבר. על ידי אברך ירושלים, כן. ויקר כמובן. מעלה הגדולה של פיתום הקטורת ידועה שסגולה לקרוא אותה בכל יום ויום, ויש בה השפעה לסגולה, לרפואה, לפרנסה, להצלחה, לכם ולכל מיני בני משפחתכם. עכשיו, ממה עשוי הפיתום הקטורת? הפיתום הקטורת כמובן... זה דף נייר? זה נייר רגיל? כמו שאנו רואים, כמובן, חס וחלילה לחשוב שזה דף נייר, זה קלף. קלף ככתיבת ספר תורה, שכותבים בו ספר תורה, מזוזות, תפילין. וכמובן, יש פה... למנצח ומה זה כתיבה במחשב? מחשב כותב את זה? חס וחלילה מלחשוב על כך, זה כתיבה על ידי סופר ירא שמיים שכותב לנו בכתיבה מדוקדקת כמו בתפילין ומזוזות. והאם באמת זה סגולה טובה מניסיון שלך? מהניסיון של... הרבה פנו אליי ואמרו לי, אלי, אנחנו רוצים ברכה והצלחה, סגולה, רפואה, ואנחנו כמובן הצענו להם מיד לקרוא פרשת הקטורת, ולאחר כמה שבועות הם פנו אליי ואמרו לי, רבי אליהו, צדקת. יפה, אז את אומרת, פתאום הקטורת זה דבר גדול מאוד, שכדאי לקנות. כן, המעלה שלו מאוד גדולה. אחד הרבנים מהקודמים אמר שכל מי שקורא את הפרשה, מובטח לו בכל יום ויום שהוא יראה ברכה והצלחה. גם רפואה, זה רפואה גם גדולה, נכון? בוודאי שזה לרפואה, אנשים מחפשים כל מיני מקומות איך להשיג את הרפואה. פתאום הקטורת, זה האורגינל, הרפואה האורגינלית. אבל פתאום הקטורת על קלף, אני מדגיש. הקלף אמיתי, נכון. ולא על נייר חזר. וכמה זה עולה, אליהו? במכון הקודש, כמה מוכרים את זה במכון הקודש? במכון הקודש, ממש, בלי כסף, להביא רפואה אל הבית, ברכה, הצלחה, רק 750 שקל. אז זה עם כסף, זה לא בלי כסף. חייב שיהיה עם כסף, כי העניין הוא לתת, והקדוש ברוך הוא מחזיר לך. אז פיתום הקטורת, 750 שקל קלף אמיתי. ממש ככה. רבותיי, הזדרזו.